משעונים חכמים ועד למשקפיים של גוגל, העולם מתרגל לרעיון של טכנולוגיה שמתלבשת לנו על הגוף. כתבנו אביב פרנקל עם כל החידושים בתחום. שלום. מה קורה, ספיר? אחרי מהפכת הסמארטפונים והטאבלטים, השינוי הגדול הבא בתחום הטכנולוגיה הוא מחשוב לביש. אפשר להתקשר אליו לכל מספר, אפשר לקבל ממנו שיחות לכל מספר. נגן MP3, נגן MP4, מצלמת וידאו, סטיל, סטפ מנהלים דיגיטליים. השעון החכם הזה, שמזכיר גאדג'ט מסרטי ג'יימס בונד עם מסך מגע, כבר זמין בשוק, פשוט מכניסים כרטיס סים ומדברים. תשמע, אני מרגיש כאילו אני בעתיד. מסטארט-אפים קטנים ועד חברות ענק, כולם מחפשים את מנוע הצמיחה הבא בתחום הטכנולוגיה, למשל השעון הזה שמתממשק עם הסמארטפון. יש כאן כל מיני אפליקציות, למשל פייסבוק, טוויטר, מצפן. בסרטון הפרסומת הזה של אפל, אולי נרמז שיורשיו של סטיב ג'ובס מתכננים שעון חכם גם הם, בינתיים במתחרים מגוגל, מחשב העתיד יושב על החותם. אוקיי, גלאס. Take a picture. דוקטור אלי פלי הוא מומחה האופטומטריה שנזכר על ידי ענקית החיפוש בעיצוב הגוגל גלאס. מסאג', אימייל, מקבל, יש לי פה update מניו יורק טיימס. משקפיים שמאפשרים לכם לצלם וידאו סטילס, לגלוש לאפליקציות תוך כדי שאתם הולכים ברחוב ולהכתיב הודעות דואר אלקטרוני. Send a message to Ben Peli. היי בן. תשמע, האמת היא שאני קראתי היום באחד מאתרי האינטרנט שיש כבר אפליקציה חדשה של אתר פורנו. זה יכול להיות, פורנו תמיד הולך קודם. אבל צריך להיזהר, כי אני רואה מה אתה רואה. אולי ייקח קצת זמן עד שהבגדים שלנו ייבשו את עצמם כמו בסרטים, אבל שימו לב לפיתוחים האלה, כמו צמיד ששולח התראה בצבעים כשמקבלים הודעה או שיחה, או כזה שיודיע לכם מה שלומכם. We made a device that can coach your rhythmic breathing to regulate your autonomic nervous system and heart rate variation. מה דעתכם על קשת שקוראת את גלי המוח שלכם ואומרת בדיוק מתי אתם לא מרוכזים? Mel will help you learn about how your focus is affected by your environment. בחודשים הקרובים, המשקפיים של גוגל או השעון של אפל יגיעו כנראה לשווקים. השאלה למי זה טוב. את תוכלי לראות בזה טלוויזיה. כן, בטח. לגלוש באינטרנט. כן, אני רוצה. נסחפו אחריהם דור שלם של חובבי טכנולוגיה, עכשיו תגיד אוקיי, גלאס. אוקיי, גלאס. שיראו כמו סוכנים של הוד מלכותה. תגיד take a picture. Take a picture.